אני בן לנדאו, מושב שדה ורבורג, בן 24. יצאנו ביום שישי למסיבה בעוטף עזה. שם יצאתי עם שלושה חברים ברכב, ועוד שלושה שמגיעים בשני רכבים נפרדים. אנחנו נפגשים שם בחנייה, מתחילים לשתות, שומעים כבר את המוזיקה מבחוץ, ונכנסים לאווירה, מתחילים להתחמם עד שאנחנו נכנסים פנימה. שם אנחנו כבר מצטרפים לקנטה של חבר, יושבים שם כולם ביחד, שותים ונכנסים לרקוד. בשעה, הצצנה הבאה זה כבר בשעה שש, ככה, אני פוגש חבר, שנינו רואים אחד את השני כזה שאנחנו צריכים איזה סיבוב, הולכים להתאוורר, יוצאים החוצה, חבר אחד כבר מחכה בחוץ, אנחנו יוצאים לרכב. יושבים שם, שרים קצת, עושים ביטים, פרי סטייל ואז עוד חבר מתקשר אליי, חבר שהיה איתי ברכב ואומר לי, איפה אתה? אמרנו שאנחנו ביחד, יוצאים כולם, אומר לו, איפה אנחנו? מגיע, אנחנו עומדים ארבעתנו ואז בדרך שהוא, איך שהוא מגיע מתחילים לעוף טילים באוויר. מתחיל זה מתחיל באיזה חמש ואז רואים כאילו עשרות, מאות, אלפים טילים באוויר. אנחנו בעצם, מה שאנחנו עושים עכשיו זה חבר שברכב שלו, הוא נכנס לרכב, החבר עם הרכב השני מביא את חברה שלו שבמסיבה, ואנחנו בעצם, אני ועוד חבר מביאים את הבחורה, אני שולח אותו להביא את הבחורה שהייתה איתנו, היא כרגע בהתקף חרדה, במקום אחר, היא בכללי בחורה לחוצה, והיא שומעת את הטילים, לא מוצאת אותנו, נכנסת להתקף חרדה, ועכשיו... הוא הולך להביא אותה, אני אומר לו שאני מחכה באוטו, וברגע וש... שהוא מביא אותה אנחנו עפים מפה. Mm -hmm. כרגע כל מה שידוע לנו זה טילים, ואנחנו שומעים צבע אדום, ומאות אלפים של אנשים פשוט יוצאים מהרחבה כאילו בדהירה. אנחנו מוצאים את החברה, אני, אני לוקח את ההגה, מאי ולוטן, זה החברים שבאתי איתם, הם שניהם מאחורה. נותן לא מחזיק למעיטה היד, מרגיע אותה, והם בטלפונים, שם מוזיקה ומתחיל לנסוע לכיוון צפון, לאיף שבאנו, כיוון תל אביב. ראינו את הטילים, לא התייחסנו לזה כי אנחנו מהמרכז, אנחנו לא מכירים את זה יותר מדי. ומסיפורים, שומעים כיפת ברזל, אנחנו מרגישים מוגנים באותו רגע. כשאנחנו רואים את הטילים, אנחנו פשוט מבינים שיש עכשיו, שהמסיבה לא הולכת להמשיך. שזה, מה שקורה כרגע. ואני, ברגע שאני מחכה להם, אני פשוט יושב כאילו צמוד לרכב, כי זה מה שאני מכיר את ההוראות, ומסתכל על השמיים, וכאילו, אין בי אפילו טיפת חרדה כרגע. אני ממש רק רוצה לעוף משם. זה כשקורע הטילים. כשאנחנו נכנסים כולם לרכב, אנחנו מנסים לצאת, וכבר החניה בלאגן. כאילו, אנשים חותכים מכל הצדדים, ונכנסים, ו... אני מנסה כאילו לקחת איזה נתיב וכל פעם פונה עוד וזה כביש עפר כזה דרך עפר לא מסודרת וכשאני מוצא את הכביש אז אני לוקח שמאלה לכיוון צפון. אנחנו ממשיכים לנסוע במשך עשר דקות בשיירה של רכבים שבעצם אין לך, יש לך הגבלה של מהירות ומקום ונוסעים לכיוון, אה, לכיוון צפון. שם אחרי עשר דקות נסיעה בערך מסובבים אותנו כוחות של המשטרה שהיום בדיעבד, אני כבר לא יודע אם זה הכוחות של משטרה או שזה המחבלים שהרגו את השוטרים והתחפשו, כי יש גם סיפורים כאלה. אבל uh, אני לוקח את הרכב ופשוט מסתובב. כאילו, אני רואה שעושים לי עם האצבע להסתובב, אני רואה את כולם מסתובבים. שומע חשד לפיגוע. כרגע אנחנו עדיין לא מבינים את הסיטואציה. טילים. חוזרים אחורה, מגיע כבר לכיוון החנייה שוב. מרחוק אני רואה את החנייה ואני רואה... בלאגן שלא ראיתי, כאילו. גם כשיצאנו משם והיה בלאגן, זה בלאגן אחר. אני גם עדיין לא מבין את הסיטואציה, מסתובב חזרה, והיה את המיגונית הזאת, המיגונית בצומת בארי. שם החברים אמרו לי מהפעם הראשונה שחלפנו על פניה, אמרו לי שאולי שווה לעצור שם, ואני רציתי לצאת מהאזור. וכשלא היה ברירה אחרת, אז חזרתי למיגונית הזאת, ואליה נכנסנו. תוך כדי זה שלושתנו בטלפון עם המשפחות, מרגיעים אותם, הם עם אזעקות פה במרכז ואנחנו שמה והם שומעים שיש חשד למחבלים, שומעים כבר, מתחיל לשמוע, אבא שלי כותב לי שיש מחבלים ביד מרדכי, זה מרגיש לי רחוק ממני, אני כרגע רק מרגיע אותו. אנחנו מגיעים לאזור של המיגונית ויש שם בערך 60 אנשים, לא פחות מ-60 אנשים. תחולה של מיגונית, אם אתה רוצה לעמוד שם, 20 אנשים סרדינים. ואנחנו 60 אנשים שחלק בפנים, חלק בחוץ, חלק במכוניות. ועכשיו הצנה שפשוט החבר עם החברה, מאי ולוטן ביחד, הם מחזיקים ידיים, הוא מרגיע אותה, ואני רואה שם הרבה בנות ש... שלא בטוב. מאבדים את זה. צועקים כאילו... איך לא באתי עם הנשק? מה אני עושה במקום הזה? למה באתי למסיבה בעוטף עזה? יש פה מחבלים ומתחילים לאט לאט להבין את הסיטואציה כאילו שהמצב לא טוב. והם פשוט, אני תופס כאילו את הבנות שאני מצליח לראות כי הבנות זה... הם קצת הביאו שם שליטה בחוץ, הבנות שאני ראיתי. ומרגיע אותם ואומר להם בואו ניכנס למיגונית, הכל בסדר? תופס אותה, מרגיע אותה, אנחנו פה ביחד. Uh, בזמן הזה אני פשוט נכנס עם הבחורה למיגונית וחברות שלה כזה משתלטות ואמרו לה, הכל בסדר, אנחנו איתה, אז בסדר. ואני רואה את חברים שלי, אומר להם בואו, בואו, כנסו. היה איזה יציאה של אנשים החוצה ואני פשוט ניצלתי את הרגע הזה ואני לא ממש יודע למה. אבל האינסטינקט שלי לקח אותי ופשוט התיישבתי בפינה של המיגונית, בפינה הכי פחות חשופה שראיתי. בלי ידע מוקדם, כרגע אני בטוח עדיין שטילים ואנחנו במצב טוב. אבל האינסטינקט שלי לוקח אותי לשבת בפינה, שם אני שולח תמונות לחברים, במיגונית, הכל סבבה, עדיין כאילו אווירה של תפסיקו לדאוג. ואני בעצם קורא לחברים שיבואו לידי. תוך כדי אני עם אבא בטלפון, שיחות בוואטסאפ שראיתי כמה ימים אחרי זה כשהצלחתי לפתוח את הטלפון ולהסתכל, אז אני רואה שב-7.50 אני כבר שולח תמונה שאני ישוב, ועד 8.00 בערך אני עוד בטלפון. ואז קאט, כאילו. בשמונה, אני כבר לא בטלפון. שמונה ושתי דקות הודעה אחרונה לאבא, שאנחנו במיגונית. הוא כותב לי, יש מחבלים ביד מרדכי, אני כותב לו, אל תדאג, אנחנו בסדר. עכשיו הצנה שאנחנו יישובים במיגונית, ומתחילים לשמוע יריעות בחוץ. היריעות מתחילות להתקרב לכיווננו, ויש פאניקה. רצינית. בתוך המיגונית סביבות 40 אנשים ומחוץ למיגונית אנשים מתחילים לצרוח ולרוץ. שומעים כאילו פשוט אמוק כזה. טוב עבור היריות מתחילות להתקרב והצרחות מתחילות להתקרב ולאט לאט כבר רואים כאילו את האנשים שבכניסה למיגונית שעמדו במסדרון ולא הצליחו להיכנס, רואים אותם נשלחים על האדמה. מיריות, וברגע הזה אני פשוט תופס את בר, שבר זאת הבחורה שגם שרדה איתי במיגונית, ואנחנו בפינה של המיגונית ואנחנו מתחבקים, ועם הראש לתוך הקיר. פה כבר פעם הבאה שקורה משהו זה שנזרק רימון לתוך המיגונית. היה אבא בכניסה למיגונית, גיבור ש... שהבת שלו הייתה איתנו בפנים, דניאל, בהיריון. והוא הבין קצת את הסיטואציה, וברגע שהוא ראה את הרימון הראשון, הוא קפץ עליו והציל אותנו. ואיתו, לפני שהוא הספיק לקפוץ, הוא ארגן עוד איזה שניים, שלושה גברים חסונים שעמדו בכניסה. הם עמדו ממש מאחורי הפיר, מאחורי הפתח של המיגונית, מבפנים, ותכננו איזה מתקפת נגד. אומר להם, אם הם קופצים, אם הם נכנסים, אנחנו קופצים עליהם. לא היה להם נשק, כלום. בגוף שלהם הם קפצו עליהם, הוא קפץ על הרימון, הם שתיהם רצו, ניסו לצאת על המחבלים הראשונים שבאו, והם כולם מתו במקום שם. המחבלים נכנסו למיגונית, אני, ה... אני לא מסתכל. הראש שלי בתוך בר, שאנחנו שנינו מתחבקים ומסתכלים לתוך הקיר ו... לא יודע אם מתפללים, מקווים למשהו שיקרה, ואחרי גל יריות לא קטן של רובים ששומעים אותם, זה קלצ'ניקובים, זה, זה, אני מכיר מהצבא כאילו רעש של, של מאג, זה, זה רעש שהוא יותר חזק מאקדח, יותר חזק מ-M16, זה כדורים שהורגים במקום. ולאט לאט נהיה יותר כבד, אנשים מתחילים ליפול עלינו. ופעם הבאה שאני כבר מסתכל, אני רואה הרבה גופות. אני רואה מעל 20 אנשים שהיו ביותר כניסה למיגונית, בעצם כמו שביל עד אליי. כמו שביל של גופות שכולם, חוץ ממי שצמוד לקירות החשופות של המיגונית, שתי קירות שהן פחות חשופות, חשופים. חוץ מהשני קירות האלה, כולם, כולם מתים. אני רואה את הבחורה, את החברה שלי הטובה מהבית, את מאי, אני רואה אותה, אני יודע שהיא לא בחיים. אני רואה שהיא לא, לא שרדה את המתקפה הזאת. היא ממש שוכבת בקיר שהכי צמוד לפתח של המיגונית, ובלי בלי חיים. ואת חבר שלי אני רואה שזה חבר שאני מכיתה... מגיל עשר, אנחנו הכי קרובים שיש, חבר הכי טוב שלי, והוא שוכב על הגב, והעיניים שלו מגולגלות למעלה. אני מנסה לצעוק לו, חזק. אליה אני גם קורא פעם, פעמיים, ואני מבין שאני יודע שאין מה, אבל איתו אני לא משחרר, אני מנסה לצעוק לו, צורח את נשמתי כדי שיענה לי. אותו <מחבלים> הם, הם בחוץ כרגע. הם בחוץ, שומעים את הרכבים שלהם, ממשיכים. כשאני בא לצאת אליו, כדי לנסות uh, להעיר אותו, אז uh, הבחורה של עדי בר תופסת אותי ומחזירה אותי לפינה, ואיך שהיא מחזירה אותי לפינה, אני מבין למה היא החזירה אותי, כי טנדר נוסף עוצר, נכנס, עוד צרחות בערבית. ועל הוואק בר ו ודברים כאלה, והם נכנסים ומחוררים לנו את המגונית שוב. <אח> ככה בעצם ניצלתי מאוד גל שהיא דוחפת אותי לפינה ואני מנסה לצאת לחבר שלי וכל פעם היא מכניסה אותי עד שהיה איזה רגע נכון שאני מצליח, כאילו אחרי כבר עשר דקות, אני מצליח לצאת, מנסה לנער אותו, מבין שגם איתו כבר המצב אבוד. היא מחזירה אותי לפינה, ואני די, כאילו, בשלב מסוים קצת מאבד את זה, והיא תופסת אותי ואומרת לי, הם מתים, חברים שלך מתים, אנחנו צריכים לשרוד. אני מבין את הסיטואציה קצת, מנסה, כאילו, יש לזה קליק כזה, שפשוט דברים מתבהרים יותר, וברגע הזה אני פשוט... אה, נכנס למוד של הישרדות יותר. כאילו, אני מבין שאיתם אני לא אחזור, אבל יש בי משהו ש... שאני מרגיש שאני הולך לחזור מזה. אני יודע שאני הולך לצאת מזה איכשהו. באותו רגע אני קולט uh, שמשמאלי יש בחורה. עכשיו אני מצליח לראות טיפה את הסיטואציה, ואני רואה שמשמאלי יש בחורה, יובל. יובל, uh, את אף אחד לא הכרתי מהמיגונית לפני, אבל כבר לאט-לאט אני מתחיל להבין את הפרצופים של מי שנשאר. ויובל, יש uh, עליה אנשים שהיא לא מצליחה לנשום. אני מזיז את האנשים ממנה, אני מנסה לפנות כמה שיותר גופות מהם כדי שהם יוכלו לשבת, שהם יוכלו לנשום. את בר אני ממשיך לחבק וגם שם עלינו, לוקח את אחת הבחורות שלא של שרדה ושם עלינו את הגופה שלה ובעצם ככה אנחנו עכשיו מנסים לשמור על תקווה וזמן עובר משעה לשעתיים, משלוש לארבע ובזמן הזה כל... בא לי להגיד חמש דקות, אולי פחות, אולי יותר, אבל זמן שם זה היה מצרך שהוא לא, לא ידענו מה הוא כאילו, לא היה לא אפשר למדוד אותו כל כך, אבל uh, כל חמש דקות בערך טנדר נוסף עוצר, צרחות בערבית נכנסים, מוודאים הריגה, ואנחנו עוצמים עיניים, כבר לא מגן על האוזניים מרעשים, רימונים ממשיכים להיזרק. רימוני הלם, רימוני רסס, שנעצרים עם גופות, שלא מתפוצצים. ואנחנו גופות לכל דבר. אנחנו חלק מהם, כאילו, אנחנו מנסים להסתוות בתוכם, וזה עובד לנו. כאילו, אנחנו... הם נכנסים עוד פעם, הם יורים עוד פעם, ואנחנו לא... לא מקבלים שום רתק, שום... שום דבר. אחרי בערך שלוש שעות... אני כבר די מתפלל כאילו להבין שזה באמת קורה, אז אני אומר וואלה תן לי סימן כאילו משהו, אני רוצה שיפגע במשהו. אני רוצה להרגיש את זה. כי זה לא אמיתי. משהו. לא יודע, יהרוג אותי לא יהרוג אותי, אבל שמשהו יפגע בי. כי אני לא יכול. ואני גם אומר, אני לא יכול לצאת מפה בלי כלום כאילו. בשלב מסוים אתה אומר וואלה מה, כולם יצאו מפה עם משהו ואני אצא בלי כלום? אז אתה אומר שמשהו יפגע בי. ואז אני... אני מנסה לצאת, אני כבר לא יכול להסתכל על הפנים של... את הפנים של הבחורה אני רואה ואני לא... אני לא מסתכל. הם די כאילו לא... קשה להסתכל. של מאי, של החברה שלי. והפנים של החבר הם נראות בסדר, אבל כאילו, הוא לא בסדר. אבל אני כבר... אני לא יכול לראות את הפנים שלו, אז בשלב מסוים אני יוצא ומסובב אותו. מנסה להזיז אותו כאילו, שהוא לא... שאני לא אראה את הפנים שלו. הוא כבד, אבל אני מצליח להזיז אותו איכשהו, ו... ואז כשאני חוזר, אז, אני, אז בר תופסת לי את הראש במטרה להחזיר אותי חזרה לפינה, כי היא שומעת עוד פעם רכבים, ואחרי ההתקלה הבאה, אז היא מסתכלת והיא מראה לי את הידיים שלה, וכל הידיים שלה מלאות בדם. והיא אומרת לי, נפצעת. ואני לא שומע כלום בשלב הזה, אבל היא צועקת לי, נפצעת? והיא מראה לי בטלפון, יש עדיין את ה... פותחת נוטס חדש וכותבת לי, תבדוק איפה נפצעת בראש. זה משהו שאני זוכר אותו, כי אני לא הבנתי שאני נפצעתי, לא הרגשתי כאב. בדיעבד, אני יודע בבית חולים שהיה לי רסיסים בראש, שנכנסו לי כאן. היה לי רסיסים במצח, ו... וכרגע אני עם שבר בגולגולת מהרסיסים, שיש רסיסים שהם כנראה גם לא יצאו, הם יישארו בראש לי. איזה מזכרת קטנה מהאירוע. ו... ושם אני אומר בואנה זה כאילו אשכרה, כאילו ביקשתי שיפגע בי ופגע בי. ואם זה מה שקרה לי כשביקשתי אז אני מרגיש כבר יש סוג של הגנה. כאילו אני, אני, אני יודע, בתוך תוכי אני יודע שאני הולך לצאת מפה. אני מנסה כמה שפחות להסתכל כי אני מבין שאם אני יוצא מפה אני רוצה לצאת מפה כמה שיותר אה, עתידי. כמה שיותר כאילו שאני יכול לסחוב את, את החיים האלה בהמשך, אז אני מנסה כמה שפחות מרות, כמה שפחות להסתכל. אני מבין שכרגע, כדי שלא יקרה משהו יותר חריג, אני מתחיל קצת להיטשטש בראייה, אני מתחיל, יש גם גזים, המון גזים בתוך המיגונית. הם ניסו להדליק לנו אש במיגונית ולא הצליחו, והמון, יש פיח. ויש גז, וזה מרגיש כימי, ואבק שריפה, וזה חומרים לא נעימים לנשום אותם, לא נעימים לעיניים. ובשלב מסוים אני מתכסה איתם בפנים, אבל עכשיו אני מבין שכדי לשרוד עוד פעם אני צריך, כאילו, אני מתחיל לטשטש קצת גם בהכרה שלי, אני מתחיל להיות עייף יותר. וכדי לשרוד אני צריך להישאר ערני, ואני צריך גם לעצור את הדימום, אז אני מוריד את החולצה, ואני מנסה, אני קושר אותה לראש שלי. ומפעיל לחץ עם היד על המקור הפציעה שאני מגלה אותו ממנה. וככה אני בעצם עוצר את הדימום שעל הראש, מפסיק לנזול. והבנות לידי לא מפסיקות. כל הזמן הזה אני בלי טלפון והן מתקשרות למשטרה ואני שומע אותן שקשה להן לנשום, קשה להן... התנוחה של הרגליים. ובשלב מסוים אני אחרי חמש שעות, אני בעצם עוזב את הפינה המוגנת שלי ונשכב באזור על גופות, אבל מול הדלת של הכניסה, הכי חשוף שאפשר, בלי חולצה, מוריד, מוריד את החולצה, מוריד את החולצה גם מהראש, מוריד את הנעליים ואומר, יאללה, כאילו, מה שיבוא יבוא. אני נשכב שם, ממשיכים לעוף רימונים, ממשיכים לבוא יריות, ואני כבר לא מכסה את האוזניים. האינסטינקט של להתקפל מהפחד, גם כבר חלף. אומר אסור לי, אסור לי כאילו לתת להם לראות אותי זז. אני לא יודע אם הם בפנים בחוץ, אני לא מסתכל על הפרצופים, אני מנסה לצאת מזה, אמרתי לך, כאילו, בכמה שפחות צלקות. אז אני לא רוצה לראות פרצופים של המחבלים, אני לא רוצה לראות את הרימונים שעפים פנימה, אני לא רוצה לראות יריות. מתרוצם עיניים, מסתכל לקיר, שוכב עם הרגליים על הראש של הבחורות שגם היו צריכות לשרוד את זה, אז כאילו הורדתי את הנעליים שלהם יותר נוח, אבל זה לא עזר כל כך. ולמה אני נשכב אני לא יודע, אבל פשוט כבר אומר אסור לי, כאילו הגוף שלי כבר מאוד מכווץ, אני מרגיש את כל השרירים שלי כואבים. נכנסתי עם בעיות בברכיים מהצבא כזה שהיו לי, ושם זה ממש כאילו בא לרעתי, כי אני כבר... כל המשקל של אנשים שעליך, והרגליים מכווצות, זה כבר הייתי חייב להשתחרר. כל פעם שניסיתי לעמוד, אז הרגשתי שאני הולך להתעלף והתיישבתי, ואין מים, אין אוכל, אין כלום שיכול טיפה לרענן לך את המצב אליו, אם מה קורה אז... אתה פשוט מנסה לשרוד, כאילו, במינימום האפשרי, מינימום תזוזה. אז אני מבין שכל פעם לקום ולחלץ איברים, וכל פעם שאני קם גם, הם שומעות טנדר, אני כבר לא שומע, אבל הם שומעות את הטנדר ומושיבות אותי למטה. ואני כבר לא יכול עם האפ-דאון הזה, אז אני מח מחליט להישכב שם על הגופה. וכל תנועה קטנה אני כאילו, בתוך בן אדם. אני נוגע בבשר, בדם שלהם, ואני כאילו, זה כבר... סוג של כזה, אתה לא מתייחס לזה אותו דבר. סוג של הכחשה כזאת של אוי, כזה איך, אבל לא, לא בן אדם איך, כמו לגעת בג'די כזה איך. ושם אני פשוט פותח עיניים, מסתכל על הקיר, שאני שומע צרחות, ואני רואה תרמילים שהשאירו לי פה קצת כוויות, פה בידיים וזה, וברגליים ובידיים, ואני רואה את התרמילים כאילו עוברים לידי, שורקים לי על הראש. אבל נוחתים פשוט על הרגליים שלי, לא, לא מזיזים לי. ו, ואז כבר אני לא יודע, מה? לא מרגיש שאני אלך למות. אני אומר משהו כאילו, משהו חזק מזה שאני אמות. ואפילו אני אומר לעצמי, הם לא רוצים שנמות. באותו שלב אני כבר מריץ לעצמי סנריו של חטיפה. כאילו, אני הייתי בטוח אחרי חמש שעות ככה, שאני אומר, אם לא מתתי עד עכשיו ואני שוכב פה, אולי מקודם במחבוא הם לא ראו אותי, אבל עכשיו שאני שוכב פה, הם לא הובדו הריגה, הם לא יודעים. אולי הם לא רוצים שנמות. רימוני רסס הפכו לרימוני הלם, היריות הפכו מעל אנשים, הפכו לקיר. קורה פה משהו. אמרת לפני, הבנות כל הזמן חילגו למשטרה בשעות האלה. כן. אתה זוכר אולי מה הייתה התגובה של המשטרה? תשרדו, אין לנו זה אחרי. מה שנאמר. נאמר, הם יודעות להגיד ביותר מפורט. אני פשוט זוכר שאומרים לנו, אנחנו שולחים ניידות לאזור. הם אומרים לנו, כאילו, אין לנו איך לעזור לכם כרגע, בגדול. רוב הפעמים גם לא ענו, כשניסינו. ואני מנסה, כאילו, כל מי שמנסה לשלוח מיקום זה מתוך מיגונית, זה שולח מיקום לא קשור לאיפה שאנחנו נמצאים. ומי שהצליח לשלוח מיקום זה היה מחוץ למיגונית עוד לפני שהכל קרה, והם שולחים את זה למשטרה. המשפחות שבבית מקבלות מהבנות את הלוקיישן המושלם. אני הבנתי מהם שהם הגיעו לשרים בממשלה עם הלוקיישן הזה, הם הגיעו לגופים בממשלה במשרד הביטחון עם הלוקיישן, ואף אחד לא העז להיכנס לשם. אף אחד לא חשב על לחלץ אותנו באותו רגע, ממה שידוע לי. ובשלב מסוים אני רואה את כולם בטלפון ואני אומר וואלה כאילו אולי גם אני צריך כי עד עכשיו נתתי להם לעשות את זה ואמרתי אני רק על שרידות אבל אולי נעשה את זה גם. כשאני מחפש את הטלפון אז אני לוקח את הטלפון של בר מתקשר אליי לא שומע כלום אבל מתחיל לחטט מתחת לגופות של אנשים וכשאני מגיע לגופה שהייתה הכי קרובה לפה שישבתי, אז אני מוצא את הטלפון, גם כולו מכוסה בדם, כל הבגדים שלי כבר דם, מהשפרצות, פרצות, מאנשים ששם כאילו ש... דברים שעפו עלינו, ולוקח לי איזה עשר דקות לפתוח את הטלפון עד שאני מצליח לייבש את הידיים ואת המגן, את המסך, וכשאני מצליח לפתוח אני רואה המון הודעות, המון טלפונים, אני מבין ש... שם אני מבין פעם ראשונה ש... כנראה אנחנו לא היחידים שתחת התקפה. אני יודע שבדיעבד, אני יודע שבתקופה הזאת של, של הפרק זמן הזה, כבר התמונות שלי רצו בכל האתרים של המפורסמים, באינסטגרם, בפייסבוק, כנעדר שצריך עליו פרטים, ואני מקבל הודעות מאנשים שאני לא מכיר, של רק שלח לי מיקום, שהם חברים של חברים, של בני דודים, של ישראל, זה כזה, זה, זה משפחה אחת, כאילו... כולם מכירים את כולם, וכולם בכאב של כולם, וכולם יעזרו לכולם למצוא את הקרובים שלהם. וקרוב שלי זה קרוב שלו, ו... זה הרגשה גם בפנים. אני רואה את ההודעות, ווואלה, אני מתרגש, כאילו. אני אומר, יש מצב שאני לא יוצא מפה, וזה רוב הסיכויים. כאילו, גם אם אני יוצא מפה, זה כנראה... בטור לעזה, אבל... אני רואה את ההודעות, אני רק מרפרף בהן, בלי לענות לאף אחד, ואומר, איזה כיף, כאילו... איזה כיף למות ככה נאהב, כאילו. שאני יודע כאילו שיש לי יותר ממאה הודעות של אנשים שממש דואגים לי, וזה מחמם את הלב. זה, זה סוג של מקום שכבר השלמתי עם המוות. בשלב הזה אני כבר שולח, אני מוצא את הטלפון, אני שולח הודעה לאבא שלי, ואחרי שתי דקות כבר שולח הודעה למשפחה, הודעת פרידה. כזה כותב להם שאני אוהב אותם, וש... וזהו בקדול, שהם יקרים לי. בשלב הזה אבא שלי יוצר איתי קשר, שאני מצליח, כאילו הודעות שאני שולח, לוקח להם כמה דקות להישלח, אבל כשהן נשלחות אז אז אני רואה תגובה, והוא כותב לי מה, מה, מה קורה. אני כותב לו, אנחנו בבלגן, אני לא רוצה להלחיץ אותו. אני עדיין לא יודע מה יודעים, מה לא יודעים, אני לא יודע מה קורה איתי בכלל, כאילו אני לא מבין שיורים עליי כל הזמן. ואם לא הדגשתי את זה עד עכשיו, אז כאילו כל חמש דקות במשך כל השבע שעות שאנחנו נמצאים שם יורים עלינו. יורים עלינו כל דקה, כאילו כל הזמן, זה לא נגמר. טנדר עוצר, יורד יורה, אופנוע, ארזדר, שומעים את המנוע משתנה, הצרחות משתנות, אבל היריות הן אותן יריות. ו... זה, בשלב הזה אני מדבר עם אבא שלי בטלפון, והוא אומר לי, תענה רק לי, ולבעלה של בת דודה שלי, שהוא גם עזר לי שם, הוא גם... הוא בצבא, ביחידה מובחרת, והוא הוא עכשיו כרגע בחו"ל, אבל הוא עזר לי, כאילו, הוא דיבר איתי מתוך המיגונית, ושניהם נתנו לי, אבא שלי שאל אותי המון שאלות כאלה של איך קוראים לו, ומה הוא עושה בחיים, ומה התחביב שלו, שהוא רצה להוציא ממני שאלות של להבין שאני באמת מחזיק את הטלפון, ולא חמאס. או גורמים אחרים שמנסים להשתמש בטלפון שלי על מנת להשיג מיקום או לשלוח כוחות למקום מסוים. כשהוא מבין שזה אני, אז הוא אומר לי לדבר רק איתו ועם שלמה. ואנחנו בעצם אה, ממשיכים בשיח של... אה, נותנים לי הוראות. מה לעשות? מי שצועק, שים לו בד בפה, תרגיע את החבר'ה, אתם לוחמים, תזכור שאתה לוחם. אתם עוברים את זה, אתם יוצאים משם, הכוחות בדרך. הטלפון הבא שלי זה לחבר, שהוא גם ביחידה מובחרת, ואני מתקשר אליו. בשיחה הוא עונה לי קצת מסטול ואומר לי שהוא בדרך לבלינסון. בדיעבד אני יודע שהוא כבר עם כדור ביד פונה לבית חולים, ואני מבין שהוא לא רלוונטי לי כרגע, ואני מנתק לו וממשיך לדבר רק עם אבא שלי ועם בעלה של בת שלי. אנחנו... מפתחים תקווה חדשה כזאת. אני שומע שיש כוחות בדרך, אני יודע שחבר שלי מהיחידה מובחרת נפצע, זאת אומרת שיש כוחות בשטח. מתחיל לבוא איזה, איזה גל של תקווה קטנה, שבעצם נותן לי עוד איזה... את הכוחות שעבדו לי הוא קצת מחזיר לי, כי כבר עבדו אחרי שש שעות. ובחצי שעה האחרונה בעצם, בדיעבד לפני החילוץ, שומעים המון אש, המון אש, לא נפסקת, אבל פעם ראשונה בכל השעות האלה שהאש היא לא לתוך המיגונית, האש היא מבחוץ, והיא לא חד צדדית, אפשר לשמוע את זה. ומסוקים באוויר, והמון כוחות זזים, וצעקות, כרגע רק בערבית, אבל אנחנו מבינים ש... אני מבין, שיש כוח שבא לחלץ אותנו, שיש פה איזה חילופי אש. שזה לא הם, נטו. ואחרי איזה חצי שעה שאנחנו יושבים פעם ראשונה כאילו, שיש לנו יותר מעשר דקות, שאנחנו יכולים לשבת, טיפה אני מזיז כאילו את כל הגופות שאני מצליח מהאנשים שאני, כן, שיותר קרובים אליי ואני יכול לגשת אליהם. אני מביא את בר שתשכב לידי, שתשכב צמוד אליי, ואנחנו בעצם מחכים. לאיזשהו משהו. אני בשלב הזה, כמו שציינתי, אני לא שומע כלום. אני רק שומע בבום, פתאום, מאפס, משקט מוחלט, אני שומע רעש. הכי חזק ששמעתי בשבע שעות האלה, יותר מהרימון מבחינתי. כל מי שבמיגונית צועק משהו. הם צועקים לבן אדם שבחוץ ששואל אם אנחנו רוצים, אם אנחנו פה, אם אנחנו, אם יש פה אנשים לחלץ. כולם צועקים לו שייכנס, ואני בשלב הזה אין לי מושג מה קורה, אני רק שומע צעקות, ונכנס בחור מזרחי על בגדים מזרחיים, לדעתי הוא לבש ג'ינס שחור וחולצה חלקה שחורה, ומה שאני רואה, כשאני פותח עיניים, אני רואה בחור כזה עם אקדח, נכנס, מכוון אקדח פנימה, יוצא, יורה לאוויר, נכנס שוב, ומתחיל לשלוף אנשים מהידיים. אני כרגע מחובק עם בר על הרימה של גופות, ואנחנו אומרים אחד לשני, ממלמלים אחד לשני באוזן, לא קמים, לא קמים, לא קמים. אנחנו בטוחים שכרגע, או שאני אומר, או שהם עושים איזה סרטון לחברים שלהם, שאנחנו עומדים שם בשורה בחוץ וכל אחד יורה במישהו, או שעושים לנו טור עכשיו לעזה ואנחנו הולכים להיות אה, חטופים. אה, בשלב הזה אנחנו פשוט לא קמים, עד שאני רואה שאנשים לאט לאט מתחילים לצאת איתו. כאילו... בכוח, אבל לצאת איתו. וברגע הזה אני מתנתק מבר, ואני נש... מנסה לתפוס לי איזו עמדה שיהיה לי יותר נוחה להגיב, ואני אומר, אם הוא מתקרב אליי, כאילו אני לא אצא איתו. אני מתעמת איתו, אני לא אצא איתו. הוא... הוא צעק דברים, אולי אנשים אחרים יוכלו להגיד, אבל אני לא יודע להגיד מה הוא אמר. אני חושב שהוא אמר בריאיון שהוא עשה בטלוויזיה, הוא אמר שהוא שהוא צעק, אני אבא של ניצן. ניצן זה בחורה נוספת שהייתה איתנו, במיגונית, שהיא שלחה לאבא שלה את ההקלטות ואת המיקום של איפה שאנחנו נמצאים. והבן אדם המטורף הזה הוא... אני חייב לו את החיים, כאילו הוא החליט שהוא מגיע לתוך זירת הרצח הזאת. כשבערך יודעים מה המצב, שיודעים שיש יותר מ... בחדשות יודעים על כמות המחבלים, פחות או יותר, לפחות 200 מחבלים יודעים כרגע. והוא החליט שהוא נכנס עם טנדר לא ממוגן. הוא והבן שלו, שניהם עם הם... מה שיש להם. אקדחים, הם 16, לא יודע מה היה להם, אבל לא צבא. ובדרך אלינו הם, הם מתחזים לכוחות של היס"מ. אומרים שהם באו לתגבר את הצבא, ואומרים לצבא כאילו, סוג של אנחנו נכנסים, כאילו, איתכם בלדיכם. וכשהם מגיעים אלינו, אני לא יודע כאילו מי נגד מי, ו... וזה כבר סנריו של מבחינתי של חטיפה. אבא של ניצן מגיע, אני מדמיין לי שכרגע זה מה שקורה זה שחוטפים אותנו. אז אני פשוט נדבק. לאיזה צד של המיגונית, ואני אומר לבר לא לקום. הבנות שעוד יושבות, זה בנות שלא יכולות לקום כי או שהן לא מרגישות הרגליים או שיש עליהן גופות. וכרגע אני מחכה שהוא יתקרב אליי. כשאני פותח עיניים, אני אסתכל קצת מה קורה, אז אני רואה בחור שכבר, שהייתי במיגונית כל הזמן, בחור שכבר יצא החוצה, הוא חוזר פנימה. ומסתכל עליי, ואני רואה בעיניים שלו, אני לא שומע מה הוא צועק לי, אבל אני רואה בעיניים שלו תקווה, כאילו, אני רואה משהו טוב. ואני בעצם מסתכל עליו וצועק לו איזה חילוץ. שהוא עושה לי כן עם הראש, אז אני מתחיל להבין שזה הרגע שחיכינו לו כל הזמן הזה. אני מאמין לו, אני רוצה להאמין לו. ואני לוקח את הטלפון שלי, את הדברים שנפלו לי מהכיסים, ו... כשאני בא לצאת החוצה, תופס אותי מוטי, הבן אדם שחילץ אותנו. והוא עושה לי, אתה יכול ללכת, הכל בסדר? אני עושה לו כן. כן. הוא עושה לי, אז יאללה, תעזור לי פה להביא את הבנות. ואני אומר לו, אני לא יכול. אז הוא משגר לי איזה כף על הפנים ואומר לי, אתה יכול. ובאותו רגע אני גם מטפס ומתחיל לשלוף את הבנות. היו שם עוד איזה חמש בנות שהיו מתחת לאנשים, ובעצם היו ממולכו, כאילו סגורות ולא יכלו לצאת. אז אני מרים את הגופות מהאנשים ומפנה להם את הדרך וביחד אנחנו יוצאים. אנחנו, איך שאנחנו יוצאים מהמיגונית, אנחנו, אתה רואה כאילו שכל המכוניות מפוצצות. כל המסביב של המיגונית גופות. יש מאחורינו, מלפנינו, מצדדינו, יש מעל 20 לוחמים ועוד שני אנשים אזרחים, אבא של ניצן ואח שלה, שהם בעצם כרגע מוציאים אותנו. הבנות, כמה בנות נכנסו פנימה לטנדר ואנחנו נכנסנו בה מאחורה. אני ועוד שני בנים שהיו במיגונית נדבקים לשמשה של הטנדר ומתחילים לשלוף בנות איתנו, להכניס בנות שהולכות צולעות, להכניס אותן כמה שיותר פנימה לתוך הטנדר. ובסוף אבא של ניצן יוצא עם עוד שתי בנות שהיו פצועות... בינוני עד קשה, עם כדורים, אחת עם כדור אחד ברגל, אחת עם uh, חמישה כדורים שיוצאים ממנו בבית חולים, היא עדיין מורדמת. וביחד אנחנו נוסעים, ואני בטוח שאנחנו נוסעים החוצה, ואנחנו נוסעים לבפנים. בעצם הוא רצה לאסוף עוד פצועים, היה עוד מקום, הוא רצה לעשות עוד סיבוב. כשאנחנו נכנסים לכיוון המסיבה, הם צועקים לא להסתכל, ושאנחנו נכנסים חזרה, אבל אני... כולם שטוחים חוץ ממני ועוד אחד. ואני רואה הכל. ואני רואה שם... לא זיהיתי אף אחד, אבל עוד מאות של גופות על הרצפה. עוד אלפי מכוניות שרופות, מפוצצות, לעפר. מכוניות שניסו לברוח דרך השדות. מכוניות שניסו... שנכנסו אחד בשנייה. שאנשים שמחוץ לרכב שלהם ואנשים שבאמצע הכביש. וגופות שיותר קל לראות וגופות שמאוד קשה לראות. ובאחת הפניות קופץ בחור מאיזה בור. בדיעבד שדיברתי איתו, אני מבין שהוא ישב שבע שעות. הוא חפר בור, נכנס לתוכו, זרק את כל הבוץ והעפר שהוא הוציא מהאדמה, הוא שם על עצמו, וככה הוא היה שבע שעות, רק עם העיניים פתוחות, והצליח, הם דרכו לידו, הוא שמע את הכל, והם לא נגעו בו. וככה הוא שרד וראה אותנו, אז הוא קפץ. וככה יצאנו איזה 13 אנשים מהמיגונית. פחות או יותר, אני לא יכול להגיד בדיוק מספר, אבל... 13 אנשים שיצאו, ומשם אני מגיע לתחנת דלק. זו הייתה תחנת דלק המאובטחת, כביכול, כי היה שם הרבה חיילים, אבל גם כשאנחנו מגיעים לשם עדיין יש יריות. עדיין מחבלים מנסים להתקיף גם את תחנת הדלק. אתה לא נרגע. מורידים אותך שמה, אבל אתה לא מבין את הסיטואציה, אתה לא נרגע. אני עם מכנסיים, נטו. נעליים, גרביים השארתי שמה, חולצה השארתי שמה. יש לי מכנסיים ואת הטלפון שלי. אני מודיע להורים לאבא שלי על החילוץ. וכרגע אני לא באמת מבין מה קרה, אבל אני בעיקר חושב על החברים. בעיקר חושב על, ה... על האנשים שהשארתי מאחוריי במיגונית. ו... על המשפחות שלהם, ועל החברים שלנו המשותפים שגדלו איתנו ביחד וכל מה שעובר לי בראש כרגע זה לא אני, זה, זה... כל הנשמות ש... שהולכות להיפגע מהדבר הזה, כל האנשים שאהבו אותם, כל המשפחות שהולידו אותם, שחיבקו אותם, ש... שנשמו אותם, שחיו אותם, כאילו זה, זה מה שבאמת מפריע לי כרגע. משם אני מפונה לאופקים, אחרי איזה שעה. באופקים יש לי, הרסיסים שהיו לי בראש מקודם, מתחילים לדמם שוב. שולחים אותי לבדיקה של מד"א, ו... ומגן דוד אדום אומרים שאני צריך להתפנות לסורוקה, וסורוקה אני... טיפול קטן של הוציאו לי בהרדמה מקומית את הרסיסים. ומשם אני בעצם שולחים אותי לאיזה תור, שאומרים לי אתה תיכנס כשיהיה תורך, ואני רואה רק פצועים במצב הרבה יותר גרוע ממני נכנסים אחד אחרי השני. ואז היה את הרגע נראה לי הכי מדהים שקרה לי בכל העשר שעות האלה, שאני רואה חבר טוב, פצוע, אבל הולך לדבר, כאילו, הוא בא אליי, כולו בוכה. מהרגע שהוא רואה אותי אני רואה שדמעות זולגות ממנו, וכאילו... זה בחור שידענו, היינו אמורים לנסוע ביחד בהתחלה. חבר טוב, ועד אז עברו בערך עשר שעות מאז שטילים התחילו, ולא ראיתי עדיין פרצוף אחד שאני מכיר. זה הפרצוף הראשון שאני מכיר, רואה אותו בסורוקה בבית חולים. מתחבקים חיבוק שלא היה לי בחיים, ובוכים אחד על השני. פעם ראשונה שאני בוכה זה שמה, אחרי בערך עשר שעות מהפיגוע. אני יושב שבע שעות עם הגופות של החברים שלי ועם עוד 26 גופות נראה לי, היו שם 28 גופות במיגונית. פעם הראשונה שאני בוכה זה בסורוקה שאני רואה אותו. אנחנו שנינו כמו איזה שני אבלים, מדברים אחד לשני, כאילו שנינו לא שומעים כלום, הוא גם היה במיגונית. מדברים אחד לשני ככה מקרוב, אחד כאילו צועק לתוך האוזן של השני כדי שנשמע. ומעבירים את הסיפור אחד לשני, מתפרקים שם ביחד, הוא גם איבד שתי חברות קרובות שהוא בא איתם שהכרנו, ואני איבד את השתי חברים הקרובים שלי שהוא מכיר טוב, וביחד אנחנו ככה מחכים איזה 40 דקות עד שאבא שלי בא. כשאני רואה את אבא שלי זה גם חיבוק אחר מחיבוקים שהיו לי בחיים, ואני משדר לו ש... שהכל בסדר, שאני בחיים. שאני ככה, אני עומד, הכל טוב. לא דיברנו, בערך איזה חמש דקות לא דיברנו. כאילו, פשוט התחבקנו ו... שאל אותי שאלות כמו, כאילו, איפה, איפה, מה, מה זה, הוא מנסה להבין מה קרה לי, ואני אומר, לא, אין, אבא, הכל טוב. באותו זמן גם לא הרגשתי את הכאב. לא היה לי כאב בגלוגולת, בראש. אמרתי לו, רק כשאני לא שומע כלום, אז שהוא צריך לצעוק, אם הוא רוצה לדבר איתי. אבל uh, חוץ מזה... פשוט מתחבקים, כאילו לא מפסיקים להתחבק, מסתכלים אחד על השני ועוד מתחבקים, ואז מסתכלים ומתחבקים, ו... לא מבין עדיין, אני מבחינתי, כאילו, אני אומר לו בכלל תודה שהוא בא לסורוקה, כאילו, לא, לא הבנתי מה קורה, אני אומר לו, לא, לא היית צריך לבוא עד לפה איזה שעה וחצי נסיעה, למה באת? לא מבין את הסיטואציה שהייתי עכשיו בפיגוע אולי הכי גדול בכל הזמנים, כאילו, שבארץ, לא יודע, בעולם. ו... ואז אני... ביחד איתו אנחנו מבינים שאנחנו לא הולכים לקבל טיפול בקרוב. הולכים להגיד שלום אחרון לבר, שעם המשפחה שלה בסורוקה והיא רוצה לראות אותי. מספרים קצת להורים שלה מה שהיא לא הצליחה לספר. אני מספר לאבא שלי כבר את כל הסיפור בבית חולים עוד. מספר לו שאיבדתי את החברים, שהוא גם הכיר ואהב. מספר לו ש... שאני הייתי שם שבע שעות, ש... כששכבנו מאחורי גופות, שירו עלינו כל עשר דקות, ספר לו הכל, ומשם אנחנו יוצאים למאיר, לשעה וחצי של שקט, נסיעה מבאר שבע לכפר סבא, עם עוד חבר של המשפחה שבא לה לנהוג, כי הוא לא היה כל כך במצב לנהוג, ואנחנו נוסעים, הוא שואל אותי שאלות, אבל אני כרגע לא מדבר כל כך, אני עוד מנסה להיות כאילו, לא להירדם בגדול, כי אסור לי להירדם כרגע עם הרסיסים בראש. ובמאיר כבר עולם אחר. במאיר אני מגיע ושמה בסורוקה בקושי אחות, ושמה במאיר אני... שמונה רופאים עליי, והיה שם הרבה פחות לחץ. ובעצם מטופל, עושה כל הבדיקות שצריך, עושה לילה במאיר, אם שהמצב שלי יציב וטוב, ומשם אני הולך לחברים, מספר להם, כאילו, מגיע הביתה, אחרי שאבא שלי סיפר למשפחות. עם כל מיני גורמים סוציאליים, הם הלכו למשפחות וסיפרו להם כדי שיפסיקו לחפש, כי הם היו בלופים של חיפושים בדרום, ותקווה ותקווה שווא, ותקווה ותקווה שווא, ולא רצינו להעביר אותם את המסע הזה, והחלטנו בעצם שאנחנו מספרים להם, פחות או יותר ברוב קולות. אני קצת היה לי קשה עם זה, אבל הבנתי שזה מה שנכון, ואחרי שהמשפחה ידעה, אז החברים ידעו לאט לאט, ואז החברים הקרובים, אנחנו חבורה של... שמונה חבר'ה קרובים פה מהמושב שגדלנו ביחד, שלוטן היה אחד מהם, ובעצם סיפרתי להם את כל הסיפור. הם הלכו יום אחרי זה כבר לצבא עם הסיפור הזה, ו... זהו. וואלה, אני יצאתי מזה, מהאירוע הזה רק מחוזק. אני מבין עכשיו הרבה יותר את, ה... את הכוח של חיים. את זה שכל רגע הוא כאילו, לנצל אותו, לאהוב לקיצון וליהנות לקיצון וזה שני אנשים שהלכו, הם שני אנשים שהכי מייצגים לי, מה זה טירוף ואושר ו... ושמחת חינם ואנשים של אהבה ו... ונתינה. אז אני אמיתי ביחד, ואנחנו הולכים לקחת את זה למקום הטוב ולדעת ש... שהטוב, הטוב עוד אולי לא, לא קרוב אלינו כל כך, קשה לראות אותו עכשיו, אבל שהוא בדרך, ושנהיה וש... חזקים בשבילם ובשביל החברים שפה, ושמי שיצא מהמיגונית, ומי שיצא מהאירוע הזה, ומי שנלחם עכשיו בגבולות, הם צריכים את החוזק הזה, את הכוח הזה, ואנחנו פה להישאר, לא ואף אחד לא ייקח לנו את זה.